אז מה שרציתי לדבר עליו היום זה מה שם הבורא. עכשיו יש למישהו, לפני שאני פותח, עשיתי מחקר לא כזה עמוק אבל יחסית מקיף, יש למישהו רעיונות, אני אכוון, זה שם יוד היו וו, איך הוגים, איך הוגים את השם יוד היו וו? יפה, הביא לנו פה טל, בשבת דיסקסתי איתו את זה, למה התימנים שהם רוקדים ריקוד תימני, יש להם את ההווה הזה. אז הוא הביא לי, טל הביא לי שזה קשור למילה אהבה. ההווה, אהבה. עכשיו אנחנו יודעים שהאהבה זה 13, וכתוב אדוני אחד הוא שמו אחד, ולמדנו שאחד זה 13 זה אהבה. אחד השמות שלו זה אהבה. עכשיו יש 10 שמות של הבורא, לא הכנתי את השקף הזה כי לא היה לי זמן, אבל פה אנחנו רואים את הקשר בין הניקוד לבין בין הספירה, ויש גם קשר לבין שם האל, יש 10 שמות. והשם שהוא כנגד התפארת זה שם יוד היו וו. רק השאלה היא מה הניקוד שלו. רגע, למה 10? לא, 72 שמות זה 72 אותיות. אבל יש 10 הספירות עצמם, זה הולך ככה, שם חוכמה הוא 72 אותיות. שם הגימל, כל החוכמה זה עין בית, 72. זה אומר השלוש פסוקים בפרשת, בקריאת ים, בפתיחה, ראינו את זה, מום זה המילה הסופית, קעת, סעל, זה 72. שם אמבט זה השם הזה. אבל אני לא רוצה, תראו, אני אסביר, אני מילואים, זאת אומרת. כן, זה מילואים בדיוק. אז, אבל אני לא רוצה להתרכז בדבר הזה. אני רוצה כאילו להתרכז בשם עצמו. ואני אסביר גם למה. זה השמות שרואים בעצם את הקשר בין הספירות לבין הניקוד שלהם ביחד. אז הצד, יש פה כאילו, מה זה? זה לא חד מספיק? בסדר? עכשיו, למה, מה הפסוק שבכלל נתן לי השראה להבין, כאילו, שאני רוצה לדבר על הנושא הזה, זה בעצם, זה אחד השמות, נכון? זה בעצם הפסוק ביואל. ביואל כתוב, והיה כל אשר יקרא בשם אדוני, ימלט, כי בהר ציון ובירושלים תהיה פלטה, כאשר אמר אדוני ובשרדים אשר אדוני קורא. כלומר, יש פה איזשהו הקשר של נביא בשם יואל, שאומר שמי שבזמן צרה, שבני ישראל יצאו ממצרים, שהמצרים סוגרים עליהם מאחורה, והים עוד לא נפתח מקדימה, אז כתוב, מה תצעק אליי? צריך לצעוק. מה צועקים? צועקים את שם הוויה, בניקוד של שם הוויה, שהניקוד הזה באיזשהו מקום הלך לאיבוד. למה הלך לאיבוד? כי הרבנים בתוך האתוס היהודי דתי אורתודוקסי, הם קצת מסמסו את זה במטרה להגן על השם, אבל מה שקרה בפועל זה שכחו את השם. מהו השם? אם היום אני אשאל אתכם פה, קהל של מעל 10 אנשים, מה השם? אין תשובה. עכשיו, המטרה של הרבנים הייתה, שגם בזמן שבית המקדש הקיים, יום כיפור, הקריאה של השם הייתה מאורה גדול, שהקריאה גדולה. נכון, אבל זה השם המפורש, הוא שם עין בית לצורך העניין, או שם מם בית, וזה שם של רצף של אותיות, שלפי ניקוד מסוים מוריד איזשהו, לא, אני מדבר על שם שהוא 4 אותיות, שיש לו ניקוד מסוים, עוד לפני שהוא המצא הניקוד, כלומר, הניקוד הוא המצאה מאוחרת. עוד לפני, התורה לא ניתנה עם ניקוד. היה, שזה מה השם? בוא, אז אני אעלה פה כמה הצעות, ואנחנו כמו בלשים בלילה ננסה לנסות ללחוץ על ה, נעשה פה הצבעה. נשים את האצבע. אני רוצה לראות בשאלה אחת, קח צעד אחד אחורה. למה זה טוב? אני, תראה, בדיוק, אוקיי, למה זה טוב? אני אראה פה בפסוקים, לפי כל מה שכתוב בתנ"ך, לאורך כל התנ"ך ולאורך כל התורה, שחובה לדעת את השם. ואם אתה לא יודע את השם, אין לך קשר עם הבורא. למדנו כבר שנתיים קבלה, שיש מהות לשמות, יש חשיבות לשם העצם, מה זה עצמותו. חלק מהחינוך היסודי, העיקרי של כל אדם יהודי, וגם כל בן אנוש, זה לדעת, במיוחד בעת צרה, זה להגיד את שם השם. וזה מביא אותי לפסוק בשיר השירים, שאומר, מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, ונערות לא ישתפוה, אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, בוז יבוז לו. מסתכל על
הרישה של הפסוק, תסתכלו שנייה על, על הכתוב שהגאולה האחרונה תהיה כמו הגאולה הראשונה. הגאולה הראשונה הייתה במצרים, הבעיה שם הייתה עם מים, כלומר המים עמדו להטביע, והם עשו בירור בין המצרי לישראלי. אנחנו כבר יודעים שבפנימיות של העניין זה, מצרי זה אהבת עצמי, וישראלי זה שהוא ישר אל. מה זה ישר אל? מישהו שהמודעות שלו, הדעת שלו, קשורה בבורא, שהוא יודע מה שמו, שבשעה צרה, בשעה שנערות לא ישתפו, למה לא ישתפו? כי הוא יכול להגיד את שם השם. לפי הפסוק פה, לא יוכלו לחבות את האהבה, זה שוב בא לי לשם אהווה, של השם של התימנים, שהם עושים צעד תימני. ועכשיו, התימנים היו בקצה של שמה של עדן, הם היו מבודדים מהעולם הרגיל, האיסורים הרבניים לא תפסו אותם, והיה להם עדיין את היצר הטבעי הזה לקרוא לדבר בשמו. לא היה נתק. עכשיו, עוד שבט כזה, צ'ירוקי, שהרבה אומרים שהם צאצאים של יהודים, השם סמואל שם רץ מאוד חזק, לעשות חיפוש בגוגל תמונות על צ'ירוקי, תראו תמונות של יהודים. צ'ירוקי, האינדיאנים, בארצות הברית. עכשיו, הם קוראים לשם השם לא משהו אחר, זה מתוך סרטים, כאילו, השם שלהם זה יהוה. שמעתם על זה פעם? עכשיו, זה גרסה אחרת. עוד גרסה של הגויים, לא גרסה שנמצאת במקורות של היהודים, זה יהווה. שמעתם על זה? נכון, הם לא. אנחנו יודעים שיש תופעה של to English. לדוגמה, הם לא קוראים לאליהו אליהו, הם קוראים לו אלייג'ה, נכון? הם לא קוראים, בדיוק, ג'הובה זה לא יהובה, לצורך העניין. וגם ירמיהו זה ג'רמיה, אז יש להם איזשהו סוג של אנגלז, אנחנו כבר יודעים כבלשים שהשם יהווה באיזשהו מקום יכול להיות שהוא לא מדויק, כי יש להם איזשהו גרסה to English it. אז ברגע שאתה עושה one step removed, אתה כבר לא נמצא בזון של השם. כן, כן. עכשיו, למה אני מדבר ספציפית על השם הזה? כי בוא נראה אם יש לי את הפסוק הזה פה. זה נמצא בשמות. איפה הוא מתגלה למשה? מה הוא אומר לו שם בסנה? נכון? בדיוק. הנה, פה הוא אומר לו את זה. מישהו מזהה את זה? י"ד. אבל לפני זה הוא אומר להם איזה משהו. אז קודם כל אנחנו רואים שהוא אומר להם, דבר ראשון מפתח לגאולה, וזה לא רק, זה הגאולה של האדם. שאלתם אותי למה זה חשוב. שהאדם יצא ממצרים, שיצא מאהבת עצמי, הדבר הראשון שהוא צריך לדעת, זה איך להגות את שם הבורא. כי זה החיבור. אז משה אומר לו, איך אני אגע לתם ישראל? תגיד לי, מה השם? ואז הוא עונה לו, כן, אבל זה שם אחד, אבל יש עוד פסוק שהוא אומר לו. נכון, כן. איפה? כן, אבל יש איזה כאילו נגד הכתר, אבל יש את השם שהוא נגד התפארת, הוויה. איפה רואים את זה? כן, פה. זה שמי לעולם, וזה זכרי לדור ודור. עכשיו, מה זה זה? זה שמי. זה 12. 12 זה תפארת. שזה שם הוויה. שזה גם באמא כולל זה 13. שזה אהבה. שזה ההווה. שזה זה שם יוד היו ווי. זה. זה חיבור של זה. זה נחשב למלכות, כי זה שבע. מלכות זה מי, כאילו, מי חסד למלכות זה שבע. היי, זה כאילו כל היסוד שמחזיק את כל החמש מעליו, אז זה חיבור בין יסוד למלכות. זיווג בין יסוד למלכות. מלכות זה כאילו רצון העצמי שלי. יסוד זה הרוח. אז הרוח זה כאילו מה שלמדנו בפרשה האחרונה, כלב, רוח אחרת הייתה עמו. מה זה הרוח? זה כל הזמן להיות בחיבור שאני רואה מעבר לקליפות, אני רואה מעבר ללבוש. ומה הדבר הראשון? זה מה השם. אז ראינו את זה פה.
אני שוב מסתכל על הפסוקים כאילו בתנך. תראו בישעיהו, רגע, אני דילגתי פה, נעלה למעלה. הוא אומר פה במיכה, אז יזעקו אל אדוני ולא יענה אותם ויסתר פניו, כלומר יש פה עניין של צריך לצעוק את השם כדי לקבל איזשהו חיבור. במיכה כתוב, כי כל העמים ילכו איש בשם אלוהיו, ואנחנו נלך בשם יוד ה' ו' ה'. כלומר, העמים הולכים באיזשהו שם שהוא גרסה שונה מהגרסה האמיתית, זה מיכה. זה סתם מהאינטרנט, קופי פייסט, הם כנראה, יש עניין של דתיים, כן, יש עניין של דתיים, אז תתעלם מהדלת, תראה את זה כהי. פה, בדיוק, פה, ניסיתי לעשות ריפלייס וזה לא עבד. בקשו את אדוני כל ענבי הארץ, פה בצפניה, הנביא צפניה, בקשו את אדוני כל ענבי הארץ, אשר משפטו פעלו, בקשו, כלומר, יש פה עניין של לבקש את השם. בצפניה הוא אומר פה, נורא השם עליהם כי רזה את כל אלוהי הארץ ושתחוו לו איש ממקומו כל יהיה הגויים כי אז זה יפוך אל עמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם. כלומר הגמר תיקון הגאולה זה שכולם יהיה הסכמה מה השם, מה הפרוננציישן של הארבע אותיות האלו. תראה, בתוך לימוד, בתוך לימוד מותר לדבר על זה, כי תראה, תחשוב בהיגיון ישר, common sense מה שנקרא, אסור להגיד את שם, לא תיסע את שם אלוהיך, את שם אלוהיך לשווא, כי באמת אסור להשתמש בשם הזה, זה שם קדוש, כמו שאסור להוציא מהפה כל דבר שהוא לא תורה ומצוות ברמה הגבוהה של הדיבור, אבל מרוב שהסתירו את השם, אז כבר לא יודעים מה השם, אז הנזק עלה על התועלת. אז איפה האיזון? תמיד זה בין חסדים לגבורות. הוא לא ידע שזה יקרה. תראה, יש תיאוריה אחרת, שיש פה משהו כאילו יותר, אני לא מדבר דווקא על הכוונה של הרבנים, אני אומר בגדול, זה שהשם הזה מוסתר כמעט מהתודעה של האנושות, יש פה איזשהו, כמעט הייתי אומר, מעשה שטן. שאלה איך אתה מסתכל על זה. אני אומר, צריך לדעת, אבל אסור לשאת את זה לשווא. צריך לחבא את השם, אבל זה שני דברים. יד ימין מחבקת, יד שמאל דוחה, זה אומר למצוא את האיזון. אם יש לך ביצת פרבז'ה ביד, ככה קוראים לזה? משהו יקר. אתה לא הולך ומשחק עם זה חיי שרה או תופסת. אז מותר לך להחזיק את זה, רק תכבד את זה, תחזיר את זה בחזרה לכאן, ושם זה יהיה, אבל מותר לגעת בזה, זה לא שאסור לגעת בזה. בוודאי, נכון? אם הכלי שלך לא מספיק, אני יודע, חזק, גבוה, מפותח, מודע למה שאתה עושה, למה שאתה קורא, אתה יכול לגרום לעצמך נזק מוכני. אבל כתוב בתורה שאני שוכן איתם בתוך תומתם. זה אומר שהקדוש ברוך הוא, ברגע שאתה מתחבר אליו, אז ברגע שכאילו הגעת לתודעה של 13 של אדוני אדוני רחום, שהגעת לשם השם, יש חיבור. עזוב את זה שאתה חושב שאתה נמוך, זה לא מהדעת שלך. אז מכל, יש קליפות, יש רעשים, יש חיים. הגעת לשם, יש לך חיבור. בלי משחקים. אלישע בן אבויה. נכון. אבל פה בדיוק הנקודה, אם אתה מסתכל על השם אחד, הוא שמו אחד, שזה השם שלו, והיה אדוני למלך הכל הארץ, והוא אומר, יהיה אדוני אחד, הוא שמו אחד. מה ההבדל בין אחד לאחר, לפי הזור? צ'ופצ'יק. מה ההבדל בין גאונות לטירוף? שערה, נכון? מה ההבדל בין בלספמי, לחילול הקודש, לעשות קודש? גם שערה. והשערה הזאת, זה אתה בפנים יודע מה התשובה. האם נשאת את שם אלוהיך לשווא? או הללויה באותו אנרגיה. זה עדיין לא אומר שאתה יכול ללכת נגד השם. האמת היא שעשיתי את המחקר על השיעור, שאלתי כמה מרצים בישראל מה חושבים שהם השם, אנשים אורתודוקסים, והתגובה הראשונה, אסוציאציה הראשונה, לפני שהם נראה לי חשבו בכלל מה השם, ונראה לי שהם גם לא יודעים, זה אסור.
אז אני אומר, אם האסוציאציה הראשונה היום זה... אז בעצם בהפוך על הפוך נעשה נזק. תראה, כולנו, גם בבתי כנסת אורתודוקסיים, יש הרי בכל מאחורי, איפה שהחסן עומד, זה אין עוד מלבדו שיביתי אנו אלא נגיד תמיד. אתה צריך לדעת את השם. אנחנו מתפללים את השם, אנחנו אומרים אותו, אתה רואה בתפילה, טוב, אני אגיע לזה, שנייה, ארק רוצה לעבור על הפסוקים. חסר פה כסות, אז לוקח שתיים. הנה, פה יש את העניין הזה שהוא אומר להם, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור ודור. והוא אומר להם שם בשמות, וירא על אברהם, זה הפסוק שחיפשתי, באל שדאי ושמי אדוני לא נודעתי עליהם, כלומר יש פה את שם הוויה, יהודי ווי, ויש פה את העניין של, תראו בשמות, ואולם בעבור זאת עמדתיך, בעבור ערותך את כוחי ולמען ספר שמי בכל הארץ, כלומר הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אתה צריך להפיץ את השם שלי בכל העולם, בכל הרצון הפנימי של האנשים. ופה בשמות הוא אומר להם אשר אזכיר את שמי, כלומר הנה הוא אומר להם, זה עונה למה שאמרת מוטי, בכל מקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך וברכתיך. מעניין הערה, שהמדען פעם תיקן מישהו שכתב קידוש השם, קידוש עם היי, וצ'ופצ'יק, אומר, זה לא קידוש השם, זה קידוש השם, שם של השם. נכון. קידוש השין מם, לא ההי. נכון. אז אתה רואה שיש פה עניין שמי שמזכיר את השם, הוא עושה חיבור. במדבר פרק ו' כתוב ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם, כלומר יש קשר שבני ישראל צריכים לדעת את השם. ישעיהו אומר למען שמי אאריך אפי, כלומר מי שאומר את השם יש עליו ישר רחמים, זה ישר חיבור שלא משנה באיזה דרגה הוא כבר עשה חיבור. ישעיהו לכן ידע עמי שמי, עם ישראל צריך לדעת את שמי ביום ההוא, כי אני הוא המדבר הנני. בישעיהו בסוף הפסוק, הנני אל גוי לא קורא בשמי. כלומר, יש פה כעס על הגוי שהוא לא קורא בשם, הוא לא אומר את השם. בירמיהו ממשיך, וידעו כי שמי אדוני. ירמיהו כף ג' החושבים להשכיח את המי שמי, כאשר שכחו אבותם את שמי. כלומר, יש פה כעס על אלה שהשכיחו את השם. אז כל... יוד ה' ו' ה'. עוד פעם? זה תראה יש אלפי ומאות ועשרות שמות של הקדוש ברוך הוא, אבל בשיעור הזה אני אראה בהמשך המקורות שהשם שלו שהוא הכי קרוב להוא ועצמותו זה אחד, זה שם של יוד ה' ו' ה', וכל מה שנשאר כאילו בספק זה לא ברור מה הניקוד, איך הוגים את זה, וכן יש חשיבות לשם, וכן יש חשיבות להגות אותו בשעה שצריך להגיד אותו, שזה בתפילה, שזה בשעה צרה. למה אתה אומר שביום כיפור זה לא היה השם שלו? אני לא יודע מה, אני לא הכהן גדול בקודש הקודשים. יש מסכת סנהדרין, יש... אתה אומר ששם זה היה 72 או 72 או מבית, או אפילו שניהם. תראה, יש סדר כהן גדול, וזה יום שלם של תפילות, הוא גם משתמש בשם יוד ה' ו' ה'. בניקוד הנכון שלו. כשהוא היה קורא בשם וכל העם היה... אפשר לעשות חיפוש בגוגל פשוט ולהגיע לשם ולראות שזה או שם עין בית או שם מבית. אני חושב שזה אפילו שם מבית. זה יכול להיות גם זה. אני לא יודע בדיוק מה היה אצל הכהן גדול, אבל בוודאות היה שם יוד ה' ו' זה שם שכתבו אותו על מטבעות בתקופה שהיה כהן גדול, בשעה שזרקו עליו את רוגים אם הוא היה צדוקי שקנה את הכהונה, אבל זה, ונשארו המטבעות האלו, וזה בא בכתב עברית עתיקה, שזה יוד ה' ו' ה'. אז זה בטוח מה שנקרא הטטרה, שזה ארבע ביוונית, שזה שם מבוסס על ארבע. יש מטבעות עם השם? כן, מצאו, נראה לכם את ה... אני לא רוצה, זה בשעה שהכנתי את המחקר, ראיתי את זה, אני לא רוצה לסטות לשם, כי זה... אני לא רוצה את הצהוב, אני רוצה את העיקר, להגיע למה שם השם, שנצא מפה, אם לא בשיעור הזה, בשיעור הבא. אני אולי רק אפתח את התיאבון. אז הוא אומר פה, אם לא תשמעו ולא תשימו הלב לתת כבוד לשמי, כי אינכם שמים הלב. כלומר, יש פה איזשהו פנומנה שבאמת לא יודעים, במלאכי. וממשיך עוד עמוד אחד, וזרחה לכם יראי שמי, שמש צדקה ומרפא בכנפיה, זה פסוק שמדבר על זה שבשעה שתבוא הגאולה,
ויהיה איזושהי מציאות חדשה בעולם, שזה קשור לשמש, שזה המאור, משהו ישתנה באור הגנוז, זה איזשהו שינוי, אור השם, אור הווי, איזשהו משהו שינוי, אלה שינצלו, וזה מחזיר אותי לפסוק הראשון שהראיתי, שזה אלה שהם יראי שמי, כלומר השם הוא בתוך ה... הם נושאים אותם, שהם יכולו להוציא את השם הזה מהפה שלהם. ופה הוא ממשיך ואומר, זהו, זה כל מה שרציתי להראות מהתנך, שזה חשוב לדעת את השם, וזה עצוב שאנשים לא יודעים. אין לך אנקדוטה. כן. יש מנהג כאילו בשבת לשיר, וצורים שלא אכלנו ברכו אמוני, סבלנו ועודרנו, והצדיקים מתורים אומרים כדבר השם. אבל זה לא מתחרז עם אמוני. אז הפייטן, היה לו נוח להגיד אדוני, אבל כל הצדיקים היום לא... יותר צדיקים מהפייטן. ברכו אמוני, כדבר אדוני. אבל לא, היום הצדיקים לא אגיד את זה. אז מה אנחנו מכירים מהעולם היום שלנו, כיהודים בתפילה, בסידור? מכירים את זה? זה מופיע בסידורים, הדבר הזה. ולפי זה יוצא הם אומרים לך איך זה מבוטא, מבוטא כ. אז לפי זה יוצא שאם קוראים שוו כווה, אז זה יוצא יהובה. אבל אם קוראים ווא כוואו, כאילו לא כווה ממש, אלא כוואו, אז יוצא שם יהוה. זה אחד האופציות שהוא באמת מתאים לרמת התפארת, כי זה הניקוד של התפארת. ושם אחר זה בעצם אותו דבר, רק מבוטא במקום בשווה בחטף סגול. אז זה הגרסה שלהם. חטף סגול זה הניקוד בשבילנו. כן, זה ניקוד בשבילנו, זה לא... נכון, נכון. אז איך יודע מתי זה ומתי... אז רגע, שנייה, אז עכשיו שאני מסתכל על עשר הספירות, ותראו את הקשר בין הניקוד לעשר הספירות, ואני יודע, ככל שאני עולה בעץ למעלה, אני יותר קרוב לשורש, אז זה אומר מחמשת האפשרויות של אותיות ה-V, הניקוד, סוג הניקוד שהוא הכי קרוב לשורש, זה ניקוד של קמט, שדרך אגב קמט זה ראשי תיבות קדמון, מצוחצח צח, שזה אחד מהשמות של אלוהים, אבל משם התואר שלו, לא שם העצם. תבדקו את זה. קדמון מצוחצח צח זה השם של קמץ. כל הניקוד זה שמות של מלאכים. וזה גם קשור לשם הוויה. אז השם הזה של א, לפי הדבר הזה, מה שאנחנו רואים פה, איפה זה? הנה, ראיתי את זה פה. זה בעצם יהיה, לא רואים את זה פה, כי זה השבע התחתונות. אבל זה בעצם יהיה שם כאילו או יהבה או יהווה. שזה אגב אחד השמות שראיתי קושים אפריקאים שטוענים שיש להם צאצאים של ישראל, אבל הם מחוץ לקוניזציה של העם היהודי. ככה הם קוראים לו. יהווה. מה זה? מה איתם? השמות של ג'הובה ולורד וגוד, זה כל הדעות יודעים שזה לא זה. איך אנחנו יודעים את זה כבר? כי תסתכל על המילה אלייג'ה ואליהו. איך קוראים לי אליהו? קוראים לו אלייג'ה? הם הפכו את ירושלים לג'רוזלם. על זה בדיוק אני מדבר. נכון. ה-J זה פרוננס של Y. אם אתה כותב ג'ייקוב עם ג'יי בגרמנית, אתה קורא את זה בתור יעקב. אז אני רגע, שנייה, אני מדבר על העניין, על הדיוק של המקור של השורש. אנחנו יודעים שבאנגלית היוד ירדה לג'ה, אבל הג'ה זה כמו להבדיל, כן? שקוף מדבר מקוף ומעבירים, הם מעבירים איזשהו מסר אחרי 10 אנשים, אתה כבר שומע משפט אחר לחלוטין. לצורך העניין, אני נשאר באמירה שג'ה זה רחוק מיה. אנחנו יודעים גם שהשם הוא אלוהיה ולא אלוהיה. השם הוא אליהו, ירמיהו, ישעיהו, ולא אלייג'ה, ג'רמי, ג'רמיהו, זה לא השם. צריך להיות מדויק בשם. עכשיו, מזה שאנחנו יודעים, ואני אומר את זה עכשיו כמו בלשים, מסתכלים מה השם, כתוב הללויה, ויש כמה שמות שמתחילים, גם השם יהואה, וגם השם יהווה, וגם השם יהואה או יהואה, הכל מתחיל ביה, אז יש לנו כבר חצי מהשם. כי כולם מסכימים, איפה המחלוקת רק בסוף? אז אנחנו יודעים שהשם מתחיל ביה. נכון? אז צמצמנו פה הרבה אפשרויות. אז עכשיו, כשאני מסתכל,
על השם הזה, לדוגמה, ההצעה הזאת. אז זה הצד של הצ'ירוקי, והרבה מהגויים עובדים עם השם הזה. ויש את השם יאווי, כמו שאמרתי. אבל יש גם את השם הזה. ובגדול, כדי להבין בכלל על מה מדברים פה, ויש גם את השם הזה. אבל מדובר בעברית, שפת הקודש, שהיא מדברת על מילה אחת שמרכזת שלוש מילים, שיש בהם רעיון, שזה אהיה אשר אהיה, זה מה זה אהיה, I will be, מי שאני, I will be, זה אומר שהוא היה הווה ויהיה. כלומר, זה מילה שמרכזת עבר, הווה ועתיד, הכל ביחד. אז עכשיו, אחרי שראינו את כל ההקדמה הזאת, איך אפשר להגיד את שם עצמותו בניקוד, בשעת צרה, ניקוד של י' ה' ו' ה', שזה מרכז גם היה, גם הווה וגם יהיה בבת אחת. יש למישהו רעיון? אבל זה באמת, אתה רואה פה, יש פה כאילו ניקוד מסוים, תראה, כל, קח את דוגמה את איפה שהיסוד, ה-יוהו וו-הו, זה שם נגיטימי. אבל מצד שני, הוא לא כותב פה מה, רגע, הניקוד שהוא שם מעל תפארת זה שם חולם. אז מה, אז מה השם? איך מבטאים את יהודי ואבי? זאת השאלה. אז זאת השאלה. אז אנחנו יודעים שנגד התפארת זה יהודי ואבי. אנחנו יודעים שנגד הדת, שזה בקו האמצעי מעל התפארת. אני אראה את זה פה על את עשר הספירות. אנחנו יודעים שזה יהיה יוהו וו-הו. זה יהובה, זה שם הדעת, הוא שם שנקרא אהבה, כלומר א' א' ו' ה', שזה ראשי תיבות את השמיים ואת הארץ. בראשית ברא אלוהים, את השמיים ואת הארץ, זה ראשי תיבות אהבה או אהבה, בלי ניקוד זה יכול להיות גם ההווה, שזה דעת, שיוויתי אדוני לנגדי תמיד, זה שם גבוה יותר מיוד ה' ו' ה', אהבה, בו'. ומעליו יש את שם אהיה, שזה, אם אני לוקח את הרצף הזה של הוויה או יהווה, אהווה, אהיה, ואני אנסה לחבר את שלושתם, מה המילה שיכולה לתפוס את שלושתם על שם יהודי ווי? זה אני חושב השם. אני חזור על זה עוד פעם. שם תפארת זה יהווה או יהואה, דעת זה אהווה, כתר זה אהיה או אהיה, כי השם הניקוד הוא בקמץ. אז מה תופס את אהיה, אהווה ויהווה בבת אחת? בגלל שיש לך עשר שמות, לא הבאתי את השקף הזה לצערי, הייתי צריך לבנות אותו, אבל יש לך את עשר השמות של הקדוש ברוך הוא על עשר הספירות. שם מלכות זה שם אדוני, ואז יש לך אדוני צבאות ובנצח ועוד, אני לא זוכר בדיוק את השמות. תפארת זה יהודי וו ה, שם חסד זה שם יה, וחוכמה זה גם יהודי וו ה, ובינה זה גם יהודי וו ה, רק בניקודים שונים. ושם כתר זה אהיה, ושם דעת זה אהבה. כן. עוד פעם? בהחלט, אבל יש שם. צריך פשוט, זה כמו בתוכנה. אם לא באת עם הסינטקס הנכון, אז אין ריספונס בין ה-PC לסרבר. עוד פעם? כן. נכון. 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 בוודאי. בוודאי, כן. נכון? אז אתה יודע מה, אז זה שהוא אומר זה שמי לעד, זה זכרי לדור ודור, הוא מדבר על אחד,
אז 1 ו-13, 13 זה התפארת כאילו, 12 השבטים. בכלל, אחד השמות של הבורא זה 12 השבטים, הגיאומטריה של כל 12 השבטים זה אחד השמות שלו. אבל מכל, תראה, מכל האנשים בעולם, כולם מדברים שזה השם שלו, זה, אתה לא חייב להיות כאילו בהיה, זה שם הוויה, זה שם יוד ה' ו' ה'. כל השאלה היא רק מה הניקוד שלו. עכשיו, אני אתן פה עוד הצעה. זו הצעה ששמעתי שהיא נדירה מאוד, גיליתי אותה לפני שנתיים, היא כבר שנים אני כאילו חוקר את זה, וזה הפתיע אותי כי בחיים לא שמעתי את השם הזה. עכשיו, איך הוא בכלל הביא את השם הזה לפני שאני אגיד אותו? וזה באמת שם שמשלב ברמות האלו של יהוה, אהוה ויהיה, שם שמשלב את כולם. הוא אומר שהוא קיבל, הבן אדם שסיפר את זה, אני לא זוכר את השם שלו, קוראים לו אלן האוורס נראה לי, הוא שמע את זה מסבא שלו, שהיה דובר ארמית כי הוא גר בסוריה. ובארמית, איך מבטאים היי, גם בשפות העתיקות כאילו, היי זה מילה שיש בה כאילו רוח. נכון? איך, לא, אנחנו הרגנו את האות, אנחנו קוראים לזה ה. ה זה גם תשים לב כאילו. אבל גם H זה כאילו זה לא, יש בזה הרבה רוח. עכשיו אם אני אומר בשפות העתיקות כמו בארמית, שזו שפה שהיא דרגה אחת מתחת לשפת הקודש, אז יש פה כאילו משהו שקרוב לשורש, אומרים ה, מבטאים את זה ככה, כאילו ה. זה כאילו, זה כמעט חטא, זה לא בדיוק חטא, אבל זה כמעט חטא, זה כאילו עם רוח, רוח. אז איך, השם של, זה מסתדר עם התיאוריה של הקושים האפריקאים, שקוראים לזה יהוה, וזה השם, יהודי ווי, אבל הם קוראים את זה יהוה, או יהוה, או יהוה, וזה שם מאוד מפתיע. זה מאוד דומה, של הערבים. היווה, או ההיווה. אבל בקיצור, יש פה הרבה אופציות, אני חושב, חיסינו את כולם, ויש הסכמה או הבנה כאילו, איפה אנחנו אוחזים בשם? זה השם שאמרתי עכשיו. אני חושב שזה או יהוה או יהוה. מה זה? בוא נראה בדיוק מה הם צעקו. בוא נלך לפרשת בשלח. רגע, זה יהיה... רגע, ברחנו. זה פה נכון? הנה פה. ויאמר אדוני אל משה, מה תצעק אליי? עכשיו אנחנו יודעים בקבלה שמה זה שם 45, נכון? וכשאני חוזר בחזרה לשמות של הבורא, אז השם של מה הוא כנגד התפארת. למה? בוא נראה את זה פה, אם יש לי את השקף הזה. לא. הנה פה. הנה זה. מקווה שתיקנתי את זה. אתם רואים פה ששם שם חוכמה זה עין בית, שם בינה זה כאילו זה הכל יהודי ווי. אתם רואים את זה? אז הגיאומטריה של השם שהוא מקביל לתפארת, הרי זה חוכמה, בינה, תפארת, מלכות. שם 45 זה בעצם נגד עולם היצירה, עולם הרוח, עולם היסוד, עולם התפארת, שם אמי. עכשיו, 45 זה לא סתם 45, זה כאילו מייצג את המילה גאולה.
זה לא כתב. אנוכי. אתם רואים פה שזה יוצא 45? גאולה? עכשיו, מה זה גאולה? זה, גאולה זה דעת. זה שבן אדם, יש לו חיבור עם שם הבורא. אתם רואים איך עכשיו הכל קשור? מה שהראיתי בתנך, שבן אדם צריך לדעת את השם? כי זה הגאולה. לדעת את השם. איך מפתים אותו? תוכנית למדל זה, זה מחשבון. זה מחשבון גימטריה, הכי משוכלל היום בעולם בחינם. שאומר לך, יש פה המון לימודים. איך אפשר להוציא מפה... זה הכל מתמטיקה, התורה זה מתמטיקה. יש לזה איזה לינק או מה? זה תוכנה שמורידים אותה, קוראים לה רמז. אם אתה רוצה, אני אשלח לך אחרי השיעור. רמז. כן. תראה, הוא... יש פה עוד הרבה לימודים, כן? אבל... זה לברוח יותר מדי קדימה. אז אתם רואים גם את השמות ברמה של אהיה. איך המילואים שלהם ומה הערכים המתמטיים שלהם. כן. יפה, נכון. אז מה, מה זה שם של גאולה? מה זה אומר שם של גאולה? הוא אומר להם, מה תצעק אליי? כלומר, אל תצעק אל רמת התפארת. תפארת, תפארת זה נקרא, יש לי פה את השקף של זה, זה הנהגה שנקראת זהר אנפין. מה זאת אומרת? כן, כן. לא, מה אל תצעק למה? אל תצעק לרמת התפארת, שאני אראה לכם את זה בדיוק. רגע. הנה זה פה, זה השקף הזה. תסתכלו רגע על השקף הזה. רגע. ונסיים פה, זה הסוף של השיעור. תסתכלו, ציור כללי של הנהגת הבורא. אז ככל שיורדים למטה זה עולם, הרי יש עולם האצילות, בריאה, יצירה, עשייה. זה מה שנקרא פה, אני אראה את זה ב... רגע. זה נקרא הנהגה של זהר אנפין, שזה הנהגת, נקראת הנהגת המשפט, שכר ועונש. כלומר, זה מציאות של העולם הזה, אחרי הצמצום. זה נקרא שם מה? 45, גאולה. זה השם שממנו אי אפשר לקבל את הקריאת ים סוף. מה זה קריאת ים סוף? העולם, המים מייצגים חומר, את הסוף. כדי לגלות את האין סוף, הבורא בא מהאין סוף. זה בעצם חיבור של ה... שהאין נכנס לסוף. שהסוף והאין מתחברים. מה קורה שהסוף והאין מתחברים? החומר מאבד את הצורה שלו ויש מציאות של מעל החומר. המים יכולים לעמוד מימינם, לשבור את תנאי הטבע. זה סמלי, זה לא רק לשבור את המים. זה שבעצם יש מציאות שהיא מעל הטבע. והמציאות הזאת היא ברגע שמתגלה את המציאות מעל הטבע, הקריאת ים סוף הייתה לא דוח אחד, לא פס אחד, זה היה 12 קריאות. כי יש 12 שבטים וכל שבט עבר בקריאה משלו. ומה זה גילוי של 12? זה גילוי שמגיע שאור חוכמה מהאינסוף מתגלה בעולם הסוף, אז הדבר הזה מתחלק ל-12 חלקים, כי אמרנו שהתפארת זה 12. אור חוכמה שהוא יורד מלמעלה למטה הוא מתגלה ל-12. וכל ה-12 האלו, על כל שם הוויה, זה 12 כפול 4, זה 48. כלומר, זה מהצדדים של דרום, מזרח, כאילו 4 היקפים שלו. אז חוכמה זה 48, שזה בעצם מוח. חוכמה, מוח, 48. כתוב במסכת אבות ש-48 דרכים לקנות התורה. למה? כי זה הגילוי של החוכמה. 12 כפול 4. והגילוי של זהר אנפין זה הגילוי שממנו זה תחת עולם הצמצום. אי אפשר לקרוא את ים סוף. אז מאיפה שאפשר לקרוא את ים סוף זה נקרא עולם, זה מתחיל כאילו עריך אנפין או רדלה, רשע דלויט ידי, שאנחנו נגיע לזה בשיעורים אחרים, אבל אני לא רוצה להתעסק את זה כי זה שיעור בפני עצמו, אבל זה בעצם בגדול תפנה לכתובת, לאדרס מק יותר גבוה, תפנה למנהל יותר בכיר. מה תצעק אליי? זה כאילו, אל תצעק למה, אל תלך להנהגה של עכשיו אני מתחשבן איתך, אתה טוב או רע. זרוק את השם, תשים את השם האמיתי ותתחבר לעולם עתיק. הטוב והרע הם כאילו, זה אחד. מה זה השם? אחד. אחד זה 13. 13 זה אהבה. זה שם שהשם עצמו
ממתק שהחסדים והגבורות הם מעל חסדים וגבורות. כן, כן, זה מפורש, זה מפורש במקובלים. כן, עכשיו אני רוצה, אני אסיים, אמרתי שאסיים, אני רוצה להראות עוד משהו אחד קטן, ככה לזרוק, רגע אני אפטר מזה. דבר. כן. שאסור לך, אסור לך לקלל או להשתמש בשם הזה לקבל האנרגיה של העצמה האישית או להשתמש בזה בצורה של חול. השאלה אם אתה מקדש את המציאות עם זה או מוריד את המציאות עם זה. תעשה אתה את החשבון, שאתה עושה כבוד לאירוע או למשהו, אתה יכול בעזרת אותם מילים לעשות כבוד לאירוע. בעזרת אותם מילים אתה יכול לבזות את האירוע. אתה לא צריך אותי לקבוע לך מה מכבד ומה מבזה. תחשוב באופן אישי, תעשה את החשבון. זה עונה לך על השאלה? נועם, יש דוגמה מעניינת לזה. גם על זה, אם אנחנו חיים באוסטרליה, God Save the Queen. אוקיי, אתה יכול להגיד God Save the Queen, ברצי רצינו במושגי out of respect, או יש לך להקה שקוראים לה God Save the Queen, שזה להקת פאנק של דפוקים לגמרי משנות ה-70. אז זה עדיין, זה בדיוק אותו דבר. זה איך אתה משתמש בזה. זה מה שהם אומרים. עוד דבר שרציתי להראות, רואים את המסך? רגע, לא רואים את המסך. זה לא מילה, בדיוק, זה בכלל לא השם שלה. שנייה, רציתי להראות פה עוד משהו קטן, ופה נסיים. אנחנו כמובן באוסטרליה, אבל אני רוצה לצאת, להראות משהו שלמדתי השבוע מהרב פיש על ג'רוזלם. איפה המקום של בית המקדש? ירושלים. תסתכלו על אני מוסיף פה קווי אורך ורוחב. תסתכלו איפה נמצא מקום המקדש. קו רוחב 31-46. אתם רואים את זה? 31-46? עכשיו, מה זה 31? שם אל, א' ל', 31, שזה צד החסד, כי החסד הוא כנגד שם האל. 46 זה גימטריה לוי, שזה צד שמאל, קו גבורות. מה זה בית המקדש? מה זה ושכנתי בתוכם? בית המקדש זה בתוך הבן אדם בפנימיות שלו בגאולה ושהוא מצליח לקחת את צד החסדים ואת צד הגבורות שזה שני ניגודים ועדיין לעשות את הקו האמצעי ביניהם וקו האמצעי לפי התפארת זה תפארת יהודי ואלף זה חולם חולם זה כאילו באמצע בין איפה ראינו את זה פה עם ה כאילו בניקוד זה כאילו בין ימין לשמאל אז זה איזשהו זה כאילו משהו כנראה השם של, כמו שיש שם ניקוד אדוני, אאו-איי, אז זה הולך בדיוק על יוד-היו-וי, יהו-וי, משהו כזה. זה בעצם כאילו עוד פונקציה להגיד כאילו זה השם. אז נראה לי זה ה... את נחתה, נסיים פה. מה זה? עוד פעם? תראה, העלינו את השאלה השבוע הבאה, אני מקווה שמישהו יבוא עם תשובה. על מה שהעלינו פה בשיעור. כן.